הסרטון של המטפל בבית האבות עמל בשרון ברעננה, ששר לקשישים בכל בוקר, הפך לוויראלי ברשתות החברתיות והמיס לבבות, והוא יעלה גם לכם חיוך על הפנים. שלום למוסטפה סלמה. נכון, שלום וברכה. זאת עבודה לא פשוטה בכלל לטפל בקשישים. מאיפה אתה מוצא את הכוח ואת האנרגיות ככה לשיר להם בכל בוקר? אמת זה מילואים. כי חוץ מזה שזה עושה להם טוב, ואני בטוח גם, זה גם עושה לי טוב. כן, ואיזה תגובות אתה באמת מקבל מהקשישים עצמם? יש כבר איזה רשימת שירים שהם יכולים לבחור ממנה? אני כבר מכיר איזה סגנון הם אוהבים, וכל השירים הישראלים הישנים, ואת יודעת. והם אוהבים את זה פשוט, וזה עושה להם טוב. איך הם מגיבים? הם רוקדים איתי וזה, שמח. טוב להם. כן, רק השבוע ראינו את התמונות הקשות מבתי האבות, שבהם נעצרו מטפלים שמכים מטופלים, וזאת לא הפעם הראשונה שאנחנו נחשפים לתמונות כאלו. יצא לך להתקל במקרים דומים בסביבתך? סלחי לי להגיד, אני פשוט שמעתי רק, וזה אנשים, הם לא צריכים בכלל להתחיל לעבוד כמטפלים. כי לעבוד כמטפל זה בן אדם עם לב. אני לא חושב שיש להם לב לעשות דברים כאלה. כן, אין ספק בכלל. האמנת שהסרטון שלך שר ורוקד יהפוך להיות ויראלי? כן. אבל האמת, אני לא ידעתי בכלל שמצלמים אותי. איך באמת הגבת כשראית את זה ברשת? היה לי טוב וכיף ונחמד. כן, טוב. מוסטפה סלמה, נאחל כן. לך להמשיך בעבודה הטובה שלך, ותודה רבה לך על הרעיון הזה. כן. הרבה תודה, הרבה תודה. כן, ירבו מטפלים כאלה.